אנחנו יוצאים עכשיו לדרום לברז השוקו. אתה מרגיש רענן? אני באמת מרגיש רענן. אתה כמו עיר במרכז. לפעמים אני קם בוקר, בוקר של טיול, ארזתי כל היום לפני זה והכל כבר מוכן, ואז אני מגיע לתחנת דלק שאנחנו נפגשים בה, ואני אומר איזה משהו מטומטם כזה, ואני אומר אולי אני אחזור הביתה, אולי לא מגיע לי 4 ימים של סבל, ואני כזה בבקשה שיחזור הביתה. זה פעם לא עובד. גלעד, מה אתה עושה? אני מפרק מחבת. למה אתה מפרק מחבת, גלעד? כי את המחבת שלי זרקו לפני שיצאתי לטיול. סך הכל הגיוני. תל שבע. תל שבע. למה שאמרת? אמרתי שאני לא אוהב את הרעיון של לקרוא ללפני הספירה BCE ולספירה CE. אני תומך חזק ב-BC ו-AD. למה? כי מה זאת הספירה הזו בכלל? על מה היא מבוססת? על איזה נגר אחד שצלבו אותו פה לפני 2000 שנה. לא, אנחנו אקדמיים מתוחכמים ואתאיסטים, ואנחנו סופרים לפי העידן המודרני. אחי, זה פשוט ממשיך, שיח, שיח, שיח. קר שם? וואו. מה זה? זה היה מאגר מים. זה היה מאגר מים? כן. זהו. תשמע, תקרות פה. מדהים. הייתה תאונת דרכים וגלעד פשוט החליט להתקדם ולנסוע. בסופו של דבר הבן אדם חובש. הנה חזר גיבור ישראל. תתכבד במלאכתך. תודה. הרכב שני שליש מהאורך המקורי שלו. קריות האוויר נפתחו, הוא בסדר. מה שגבר צריך זה להיות עקבי. אני אפילו לא עקבי בדבר הזה. אין מושג. העץ הוא אישה. איך ניגשים אליו? טוב. זה נראה כמו בועות של שרף. בואו כדוי פסטיק. בא לך לחצוב את זה ולראות מה זה? האלוהים, אבי אדוננו ישוע המשיח, אשר ברוב רחמיו הוליד אותנו מחדש לתקווה חיה בתחיית ישוע המשיח מן המתים. גלעד, לאן אנחנו היום? אנחנו לאגם אבות ולעיר ספיר. תגיד, אתה חושב שקראו למדליה על שם העיר או לעיר על שם המדליה? קראו למדליה על שם העיר. מעניין. תודה לך, גלעד. Well, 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 what do we have here? In the park, Agam Sapir, בשביל לחוות את הפארק באגם ספיר. זה, אפילו הזה של השמן. אני פשוט אוהב את ה... ולביטוח בעם. היום תורגש הכבדה בעומסי החול לידיעת חיילינו ברצועת עזה מחברת מתקאולן חלקית התבהיר עם עלייה קלה. עכשיו אותו דבר ברוורס. טיט, טיט, טיט. צהל פתח במכת מנע בלבנון ואני חוזר למרכז לשמש כנהג אמבולנס. אנחנו נרד דרך כביש 12 לילת, נקנה ג'ינס חדש. אבל לא לפני ברז השוקו. לא לפני ברז השוקו. איך אתה רוצה שהאסנה שלך תריח? קוקו עם ונילה? אירומט עליי. זה, בדיוק, בשביל זה, זה אוריג'ינל בוטקאט. ארבע אמא שלי עשתה תאונת דרכים. היא פרצה 3 דיסקים, בגב. שוט כזה.